שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק ביצירת קבוצת רשת חברתית סביב קורס מסוים, קבוצה לכל הסטודנטים. אני ניגש לפרטיסיפנטס, משתמשים. החיבור יהיה בין קורס מודל לרשת חברתית גוגל פלוס. אני מניח שאפשר לעשות חיבור דומה לרשת חברתית פייסבוק. אלה רשימת המשתמשים בקורס. אני מקליק על show all כדי להציג את כולם, ואז מסמן את כולם, את כל המשתתפים בקורס, כמובן את עצמי אפשר להסיר, אין זה חובה. ואני עושה איזשהו טריק, אני בוחר ב-send message, שליחת הודעה. אינני מתכוון באמת לשלוח הודעה, אני בסך הכל מתכוון להציג את כל המשתמשים. אני מסמן כעת את כל המשתמשים בקורס. סימנתי את כולם. כפתור ימני העתק, copy. ואני פותח תוכנת גיליון אלקטרוני. אני משתמש בליברו אופיס, שזה אופן אופיס, אבל כל אחד יכול לפתוח כל גיליון אלקטרוני אחר. פייסט, מדביק את הרשימה של המשתמשים וכתובות הדואר. נגדיל עוד קצת. קצת אסתטיקה לסדר, אוקיי. את השם שלי אני יכול למחוק. אני אמחק אותו ככה, דליט. יפה. אני מוסיף שורה ראשונה, name, שם, ואימייל, וכעת אני בוחר לשמור את הקובץ בתסדיר, פורמט, תצוגה, CSV. CSV, יפה, זה התסדיר אותו גוגל פלאס יודע ומזהה כרשימת משתמשים, סייב. כן, כן. שימו לב שאתם שומרים בקידוד UTF-8, יוניקוד, ולא Windows, או ISO, או כל מיני דברים אחרים. כן, UTF-8. זה מה שגוגל יאהב. אוקיי. הכל נשמר. אני למעשה, רק בשביל ההדגמה, מתכוון למחוק פה את כל הרשימה עד לכאן. כן? אינני רוצה כל כך הרבה משתמשים בתוך הרשת. אוקיי. אני שוב אשמור את זה. יפה. הכנתי רשימה יותר מצומצמת של משתמשים. סגרתי וחזרתי לקורס שלי. אוקיי. מהקורס אני מדלג לחשבון גוגל פלוס שלי. זה החשבון, ועובר ל-circles, מעגלים. במעגלים אני בוחר find people, איתור אנשים, ו-upload address book, העלאה של קבצים. שימו לב, אני מעלה את קובץ ה-CSV ששמרתי. ואפשר לראות שמות חדשים שנוספו קיבלו צבע ירוק. אני כרגע בוחר אותם, גם את זה, וגורר את כולם לעיגול חדש, סירקל חדש. נותן להם שם. WP5 חברים, נקרא לזה קורס, קורס מודל. אוקיי, ויצירת מעגל. כעת
נוצרה קבוצה לכל המשתמשים שנמצאים איתי בקורס מודל, כן? שלב ראשון, לסמן את כולם, כביכול לשלוח אליהם הודעה, ואז להעתיק את רשימת המשתמשים מההודעה לתוך גיליון אלקטרוני, בגיליון האלקטרוני לשמור אותם בתצורה, בתסדיר של קובץ CSV, ואז להעלות את המשתמשים לתוך גוגל פלאס, ולסמן את כל אלה שעלו, ולגרור אותם לתוך עיגול. אלה הם השלבים. שלב אחרון, אפשר פשוט לשתף, כן? קלקתי על שם הסירקל, העיגול, וכעת אפשר לשתף את העיגול המסוים עם חברי העיגול עצמו. וכך למעשה מספיק שמשתמש אחד ייצר קבוצה לשאר המשתמשים. לא כל משתמש בקורס יצטרך לייצר קבוצה משל עצמו. כן? אז share. למעשה דבר נוסף מעניין שאפשר לעשות זה לשלוח הזמנה לכל המשתתפים בקורס שאין להם חשבון גוגל פלאס להצטרף. אני מנצל את הגיליון האלקטרוני שעדיין פתוח, מסמן את קבוצת המשתמשים, קופי, העתק, חוזר לגוגל וקונטרול V, הדבק, כל הרשימה של המשתמשים נכנסה ואני שולח להם דואר אלקטרוני שמזמין אותם להצטרף לרשת החברתית, ואפשר מיד לשתף אותם את העיגול, את ה... נקרא לזה קבוצה, אליה שייכתי את כולם. בואו נראה, זו הקבוצה, כמו שהיא מופיעה אצלי, העיגול. ניתן לראות שזה ריק, כי אף אחד מחברי הקבוצה לא הזין שום הודעה, שום פרסום לחברים. אפשר כמובן את הקישור